לציבור היקר המהדרים במצוות ומשתוקקים לשפוך שיח בבתי כנסיות ביום הקדוש יום הכיפורים ברוב עם שבזה הדרת מלך. קשה מאוד לכולנו המצב של המגיפה מתפשטת בצורה קשה מאוד, וההשלכות שלה על ההתנהלות בהנהגת הימים הקדושים הבאים עלינו לטובה. החובתנו כשומרי תורה ומצוות לנהוג על פי הוראות תורתנו הקדושה, גם אם רגשי הלב בוערים בנו, לנהוג כבזמנים רגילים. לצערי, רבים מאוד הם אלו שהייתי צריך להורות להם שלא לצום ביום כיפורים זה, כי המגיפה מכה בנו באופן מבהיל. פונה אני בזה לציבור היקר מתוך כאב גדול, אך האחריות מחייבת את כולנו. א', אלו החולים שיש להם תסמיני המחלה המפורסמים, בלי קשר לתוצאות הבדיקות, חס ושלום מלחשוב אפילו לצאת מפתח ביתם משום סיבה ובלא שום הוראת היתר שבעולם. חס ושלום העוברים על זה מכניסים עצמם לחובת גלות, אם לא יותר מכך, כי ודאי הזיקה. ב', אלו המחויבים בבידוד לא יתירו לעצמם בשום אופן להתערב בקהל ולהפר את חובת הבידוד, כי מסכנים הם את האחרים. ג', כל עניין המסכה והמרחק זה לאלו שאין ידיעה על הזק שכיח שיגרם על ידם, וכדי למנוע שאם חס ושלום בלא ידיעה נדבקו, שלא יסכנו אחרים. אך במקום של ידיעת חשש קיים, הרי זה שכיח הזק ואסורים לצאת גם עם מסכה ושמירת מרחק. ד', חובה על כל אחד ואחד להיזהר עד כמה שאפשר למנוע נזק ופגיעה בזולת. הלכה היא בשולחן ערוך במיוחד לגבי יום הכיפורים, שעבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מחפר, ובוודאי אין מי שרוצה להיקשל חס ושלום ביום הכיפורים עצמו בפגיעה בחברו. ולכן נעשה כולנו השתדלות עד כמה שאפשר שלא להזיק ולפגוע בזולת. היי, מי שעל פי הוראת הרופאים ופסק הרבנים אסור לו לצום ביום הכיפורים, חס ושלום להחמיר על עצמו ולהורות היתר לעצמו לצום, ובפירוש נפסק בשולחן ערוך שעליו הכתוב אומר אך אדימכם לנפשותיכם אדרוש וגומר, ידע בנפשו שאינו מקיים בזה מצוות צום יום הכיפורים, כי הוא נוהג היפך ההלכה. ברצוני להשלים מה שפרסמתי בכתב, שעד גיל 35 יצומו גם בעלי תסמינים, הרי זה רק מי שלא סובל מהשמנת יתר. מי שסובל מהשמנת יתר דינו כחולה מבוגר שצריך לשתות לשיעורים. ובכלל, הצום של בני הבית חשוב מאוד שיוכלו לצום. ואם לצורך זה שבני הבית יוכלו לצום, הבעל צריך להיות בבית ולא בבית הכנסת כדי לעזור עם הילדים וכדומה, חובתו לעשות זאת להיות בבית, כי עיקר המצווה היא הצום גם של בני הבית. ברצוני להזכיר לכולנו את דברי הגמרא בראש השונה דף י"ח עמוד א', דירשו השם בהימוצוי וביויסוי קורויב, נאמר על תפילת יחיד שבכוחו לבטל את הגזירה גם אם חס ושלום נחתמה. והגמרא אומרת אימס ביוחיד, מתי הוא הזמן שיחיד יכול לפעול? בעשרה ימים שבין ראש השונה ליום הכיפורים. ולכן מי שמצד המצב מתפלל ביחיד ידע שעליו נאמר שבכוחו לבטל את הגזירה, ואל יירא לבבו,
כי הקדוש ברוך הוא מצוי וקרוב אליו. ואני רוצה לספר סיפור מהאדמו"ר הזקן, הרב בעל התניא, שכולם מבינים גדלותו באמצע יום הכיפורים. הוא הוריד את הטלית, יצא מבית הכנסת, והלך לחטוב עצים כדי לבשל מרק ליולדת, שבני הבית היו בבית הכנסת ולא התפנו לעזור לה, והיא הייתה לבד ובמצב של סכנה. אז הרב בעל התניא עצמו באמצע יום הכיפורים, מובן מה זה אצלו יום הכיפורים, לאיזה דרגות הוא הגיע, ועזב הכל בשביל לחטוב עצים ולבשל באמצע יום הכיפורים מרק ליולדת. אנחנו מבינים מזה עד כמה חשוב השמירה שלנו על הבריאות, גם אם זה כרוך בביטול של הצום, גם אם זה כרוך חס ושלום אם צריך לעשות מלאכות אסורות. זהו מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו. מי שצריך מצווה לצום, ומי שצריך מצווה לאכול, ומצווה לעשות כל פעולות בשביל שמירת הגוף והנפש. קדוש ברוך הוא ירחם על עמו ישראל ועל העולם כולו, יסיר מאיתנו המגיפה, יראינו בישועתו, ישמע שבוסינו וישלח לנו משיח צדקנו, ויבנה בית מקדשנו, ושם נעמוד כולנו צפופים ונשתחה ורבוכים, ונעשה לפונכו כמצווה שרצינכו. שיהיה לכולנו גמר חסימו טויבו, לשונו טויבו ומסוקו, בכל מה שאנחנו צריכים, בבריאות, פרנסה בהרחבה ונחת מהילדים, לאורך ימים ושנים טובות.